היות שאני הבנתי שאם אני לא מוכשר, ואת זה אני לא יכול לקבוע, הוא בוודאי לא אבי, אני צריך מישהו שהוא סמכות עליונה, שהוא יחתוך בלי רחמים, יגיד לי כן או לא. ואם לא, אני חוזר לקיבוץ ואני הולך לעבוד ולחלוב פרות או לעבוד בפלחה, ויותר טוב להיות רפתן טוב ממשורר גרוע. מדי פעם אולי, אני יודע, כותבים איזה שיר למסיבה במשק, אבל אני רציתי הרבה יותר מזה. רציתי ממש להיכנס לתחום. ואז אמרתי לאבי, תראה אבא, אני אף פעם לא ניצלתי את הפרוטקציה שלך. אתה מנהל מוזיאון תל אביב ואתה שולח לי כל פעם הזמנות לפתיחות של תערוכה, שאני סולד מהן. למה? מה זה פתיחות של תערוכות? לא באים אנשים להביט על התמונות, על ואן גוך או על פול גוגן או על, אני יודע, סטימצקי או גוטמן, כל האנשים האלה שהכרתי אותם אישית טוב מאוד, אלא באים להראות את היהלומים של אשתו של סוחר בשוק השחור, כן? כל הסנובה הישראלית באים, אני לא רוצה את זה. אז אף פעם באופן הפגנתי לא הלכתי אף פעם לפתיחות שהוזמנתי אליהם, הייתי הולך יומיים אחר כך בצהריים כשאין אף אחד, והוא באמת רואה את התמונות, זה עניין אותי. לכן אני מבקש ממך פעם יחידה לעשות בשבילי יוצא מן הכלל, מבקש את נתן חברך לקבל אותי ל10 דקות, לא יותר. ואני מתחנן לפניך שתגיד לו, שיגמוז אותי, כמו שקישון כתב עליך, בלי רחמים. אני מבקש ממנו, אני יודע שהוא יכול להיות אכזרי מאוד, ואני ידעתי גם מאבי על המורכבות של האופי שלו, ואני מתחנן לפניך שתגיד לו שאני מבקש שיהיה אכזרי. זה ישבור את ליבי, אבל אני רוצה לדעת שאני לא מבזבז את חיי על דבר שאין לו סיכוי. אבי אמר, למה אתה מספר לי? אמרתי, אבא, אני אגלה לך סוד, גם לך לא סיפרתי. כל השעות שהייתי שומר במחנה ש"ג בלילות, אני בלילות החורף הייתי בשינל, במעיל שהיה לנו, מחביא איזה דפדפת כזאת, וכתבתי ספר סאטירי. כולם מתנפלים על הנוער ומשמיצים את הנוער, והנוער לא בסדר. מתברר שזה היה עוד ביוון העתיקה. אני כתבתי מין כתב סנגוריה על הנוער, וזה נקרא אתם נוער אתם, לפי האמרה הידועה של אברהם שפירא. אבל אברהם שפירא, שהיה איש מאוד מחוספס, אמר אתם נוער אתם, והתשובה הייתה משהו שקשור למזבלת חירייה. אני רציתי לשמור על זה, אבל לא כתבתי את המילה ההיא, אלא כתבתי אתם בררה. כן? ואני כתבתי ספר סאטירה כזה, ואני רוצה לראות מה יגיד אלתרמן, אם יש טעם או לא. אז אני מבקש ממך 10 דקות, בחיים לא ניצלתי את שמך, שהוא יקבל אותי. הוא התקשר אליו, סיפר לו את הסיפור, ואז אלתרמן אמר לו, יותר מהכל מוצא חן בעיניי שהוא אמר שהוא רוצה שאני אתחזר אליו. זה עוד לא שמעתי משום אדם, כן? אני מוכרח להגיד לך שאתה יכול להיות גאה בבן שלך, לא בגלל השירים שלו, בגלל האופי. אני אקבל אותו. קיצור, הוא קבע לי, היה יום קיץ, הוא גר אז בסדרות נורדאו, אני זוכר טוב מאוד, קומה שלישית, סדרות נורדאו מספר 30, עד היום אני עובר, אני רואה את הבית, עכשיו גם שמו שם איזה פלק כזה, איזה שלט שכאן גר אלתרמן. אני, מה זה, הלכתי, אני כמו נידון למוות, ממש, כי נדרתי נדר, אם הוא לא מתלהב, לא אומר לי בתוך נימוס, אם הוא לא מתלהב, אני עוזב את הדבר הזה, חוזר לקיבוץ, נעשה פלח או חולב פרות או כל דבר שיתנו לי, ונגמל מהדבר הזה, מפני שכל כך הרבה ראיתי מקרים כאלה, שאנשים שבזבזו את חייהם, אני לא רוצה. אני יודע שיש אהבות נכזבות גם בין בני אדם, אבל האהבה נכזבת עם המוזה לא רציתי. בקיצור, שעות הסתובבתי לפני הזמן, לא לאחר, ומסביב לבית, אתה יודע, ויותר מאוחר הגיע הזמן, עליתי לאט לאט, אני זוכר שעל הקיר היה כתוב אלתרמן בשביל החלבן, אז היו מחלקים חלב בבקבוקים, ושמתי לב, עד היום אני זוכר שהמילה אלתרמן הייתה כתובה בטט, בשעה שהוא כתב תמיד בטף, אלתרמן. דפקתי על הדלת, פתחה לי רחל מרקוס, הייתה כזאת אמהית, מאוד נחמדה, מאוד חמימה, והכניסה אותי לחדר שלו. עכשיו, היו דברים מאוד משונים. אלתרמן היה נועל במנעול את החדר שלו מפני אשתו וביתו, שזה דבר, לדעתי, דבר מאוד מאוד לא מתקבל על הדעת. הרי מה יש להסתיר? זה, כל מה שאתה כותב יופיע ביום שישי בטור השביעי בדבר, כל המדינה, כל הארץ תקרא את זה, עוד לפני קום המדינה. היו לו כל מיני מנהגים משונים, ואז זה היה יום קיץ, הוא יצא, אני רואה אדם עם גופייה,
זוג מכנסי חקי, כל מכנס גדול כמו אוהל הודי כזה, רגליים לבנות שלא ראו קרן שמש, ממש, שכיף כזה, רזות כאלה, אף פעם לא ראיתי אותו ככה, הוא תמיד היה לבוש בבגדים קבועים, תמיד, בקיץ היה לו מין מעיל כזה עם שרוול קצר כחול, הוא תמיד היה באותם הבגדים, או שהיו לו כמה נמתר לי חליפות, אבל, והכניס אותי עם פייפ, עם מקטרת, והיות שהיה מגמגם, אז הוא גם דיבר בצורה לא כל כך קלה להבנה, ואמר לי, טוב יוסי, אני זוכר עד היום את זה, זה יום שחרץ את גורלי, טוב יוסי, אין לי הרבה זמן, הבטחתי לאבא 10 דקות, תראה לי מה שיש לך לראות. אז אני חשבתי שהוא רוצה שאני אראה לו את כתב היד של הספר שכתבתי, אתם נוער אתם, שזה היה אחר כך ספרי הראשון, בזכותו, אבל הוא לא התכוון שאני אראה לו את הספר, הוא רצה שאני אקרא לו, ואני נבהלתי, אמרתי, מה, אני לא שחקן ולא קריין, אולי אני לא אקרא יפה, אולי, מה, תתחיל לקרוא, והוא ישב, ככה, עם ענני עשן, בקושי ראיתי אותו, רק המכנסיים הרחבים האלה, וכל פעם הייתי שומע, ככה. והייתי בחרדה נוראה, אני לא הבנתי, האם הוא צוחק בגלל הבדיחות, כי זה היה ספר הומוריסטי, סאטירי, האם הוא צוחק איפה שאני רוצה שיצחקו, או הוא צוחק עליי, איזה אידיוט אני, כן? לא הבנתי. בסוף אני הייתי ממש כמו אדם שצריך לקבל פסק דין אם יש לו סרטן או לא. אי אפשר לתאר את האימה שאני הייתי בה. פחד משתק. ואז הוא אמר לי, טוב יוסי, תשאיר לי את זה, אם אני אתרשם מכל הספר כמו שממה שאתה עכשיו קראת לי, יהיה בסדר. לא בדיוק הבנתי מה זה יהיה בסדר, אבל הוא לא נשמע אדם שמתוך נימוס מדבר. אבל יחד עם זה הוא גם לא אמר שום מחמאה, רק שמעתי את וזה באמת היה במקומות הנכונים, אבל אני הייתי עם רגש נחיתות כל כך עמוק. בקיצור, יצאתי, ואמר לי, ליווה אותי לדלת, אמר, אתה יכול להיות רגוע. זה כבר העלה לי את רף הביטחון, כל הדרך הלכתי מסוחרר, ממש כמו שיקור, ולא מיין. הוא לא אמר שזה רע, זה כבר היה בשבילי. הוא לא אמר שאין, הוא ביקש להשאיר את זה. לא ידעתי איך, זה הזכיר לי מאוד הרבה סיפורים על פרח החרצית, אוהב, לא אוהב, אוהב, לא אוהב. אחרי יומיים קיבלתי טלפון לרוץ ברחוב גרוזנברג 1, גר דוד שלי, אח של אבי, ובת דודתי קרא לי, יש לך טלפון. רצתי, על הקו היה אלתרמן, אומר, יוסי, אמרתי כן, מדבר נתן, אמרתי כן, עכשיו אני גמגמתי מרוב פחד, הוא אומר, תיגש, תרים טלפון לגברת ברכה פלי מהוצאת מסדה, היא רוצה לחתום איתך חוזה. הוא לא אמר אני המלצתי, הוא לא אמר שום דבר, אבל היה ברור שזה הכל מעשה ידיו. אי אפשר לתאר מה שעבר עליי, מפעל הפיס זה אפס, פרס נובל זה שום דבר. המשורר הגדול הזה שהיה ממש משורר לאומי, דרך אגב, גם היו כמה מגרעות בזה, היו כמה שתקפו אותו, לא פעם, שכשהוא כתב יותר לאומי, זה היה פחות שירה, זה היה פלקט, וצדקו לא מעט. בקיצור, הדבר הזה שינה את חיי.